לא צופי, והיום אני אעשה סרטון של סיור בבית ספר שלי. אז יאללה. יאללה, אנחנו נתחיל בשער, אל תצלם עכשיו. אני מתרגש מאוד לבית ספר ואני עולה לכיתה א'. בקרוב אנחנו נגיע לבית ספר. רגע, אני אראה לכם אותו. כשנגיע אני אראה לכם איך הוא נראה מבחוץ. טוב, אז עכשיו אני בדרך לבית ספר עם אמא שלי. אמא, תגידי שלום. היי, מה נשמע? גל. מה? אתה רוצה... אבל אני אראה לכם את הבית ספר שלי מבחוץ. ברוכים הבאים לבית ספר בן גוריון. הבית ספר של אלי, אני עולה לכיתה א'. עכשיו נכנסים. את הבית ספר מבפנים. בואו. והנה הבית ספר מבחוץ. בית ספר בן גוריון. ממשיכים. אז זה הבית ספר מבחוץ. מבפנים. כן, מבפנים. זכינו בהרבה גביעים מאוד. הנה. אז זה הבית ספר מבפנים. אלה כל הגביעים. ובואו לא לשם. למה? בסוף. לשם. לא, לשם. הולכים לכיתה שלי. כאן הכיתה שלי נמצאת בקומה הזאת. עכשיו הולכים לכיתה של אחות שלי. זה לא הכיתה שלי, זה כיתה של כיתה מקבילה. איזה בלגן. יואו, איזה בלגן יש כאן. הנה, עכשיו הולכים לכיתה שלי. הנה. זה הכיתה של אחות שלי, אלי. אוקיי, עכשיו סידרו אותה קצת אחרת. היא הייתה לפני זה מסודרת אחרת. עכשיו הולכים למסדרון ויש בו כיתה. הנה בו. פה זה הלוקרים. ופה זה מחשבים. לפטופים יותר נכון. ולמה יש כאן דלת? ופה פה זה כיתה כלשהי שכיתה ה' הייתה בה. ופה זה היה חדר כלשהו שהיינו נכנסים, אבל לא נראה לי שאסור להיכנס עכשיו. וכאן סתם יש דלת כי רוצים. יואו, בוא נשתקע שמגניב. יאללה, בוא נצא מהמקום הצר הזה. אבל הוא צר, מה לעשות? אתה תהיה... רגע, לא סיימנו את כל הקומה. פה חטים היו. יאו! בוא נצא, גל, אין פה משהו מעניין, אתה לא תהיה בכיתה הזאת. זאת כיתה ח'. כן, פה זה ילדים קצת שיש להם קצת בעיות, ופה אפשר לשבת בהפסקות, אבל ליותר גדולים. למה אפשר לפתוח? פה היו כיתה ג' אז כל הילדים שעולים לכיתה ב' עולים לכיתה לג' כאן. היי, בוא הנה. זה דשא. הוא כזה מגניב. יואו, זה דשא סינתטי. יואו, בוא נסתכל מהחלון. הנה, זה. תעמוד כאן. איפה? כאן? כן, ותציץ משם. ופה זה אחת החצרות, אנחנו נראה לכם אותם יותר מאוחר. אוקיי, בוא. עכשיו הולכים, ופה הייתה כיתה ז'2, כמו שרואים. וואו. אני רחפאים. יואו, רחפאים. ופה זה בן גוריון. ורשום כל מיני דברים. גל, בוא. ופה רשום שיר, והשיר הוא הילד הזה, הילד הזה, הילד הזה הוא אני.
די, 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 די. די אתה. אוקיי, ופה הייתה ו3. די פק פק פק. למה את עושה חיקוי של בת יענה? ופה זה עוד כיתה קצת שונה. ופה היה את כיתה ה2. שעכשיו היא נעולה. לא, עכשיו היא פתוחה. ופה יש עוד לוקרים. לא, הם פתוחים. ופה היה ח' 2. כל מיני ילדים השאירו דברים כי בא להם. כי הם עוברים לתיכון, אין להם מה לעשות. בלה. מה, כאן זה כיתה תיכון? לא, כאן זה היה כיתה ח'. אבל בגלל שכיתה ח' הם סיימו השנה את הבית ספר, אז הם עזבו לתיכון. סגרו את שלי. אוקיי, עכשיו הולכים בואו נראה אם האולפן הקלטות פתוח. לא נעול, אבל כאן זה אולפן הקלטות שכל מיני שיש רואים. אבל למה כתוב כאן? כי זה מי שעשה את זה, אלי מלאכי. וכאן מקליטים כל מיני שירים שיש מופעות. ופה זה שירותים. הנה, פה זה של... שהם המקום הכי מסריח בבית ספר. פה זה הבנים ופה זה הבנות. זה המקום הכי מסריח בבית ספר. בסדר שמוליק, אתה לא הרחת עדיין שירותים. זה מה עושים כאן? ועכשיו זה הקומה הראשונה. עכשיו, רגע, בוא. וואי. פה זה השירותים של הבנים, בקומה השנייה. איזה דוחה כאן! די, ופה זה של הבנות. ועכשיו יוצאים, ופה זה של המורים. ויש לזה מפתח. ועכשיו בואו נדלג על הקטע הזה. היה ד' 2. אוקיי, פה היה ב' 2 שנה שעברה. לא אכפת לי. אוקיי, ופה היה א' 2 או א' 1. ופה היה א' 2 או א' 1, ואולי גל יש שם. עכשיו הולכים לכאן. אז עכשיו הולכים במסדרון. איזה חשוב כאן. נכון, כי הוא כבוי. פה זה שירותים רק של המורים. ופה זה יעצות, זה אם ילד מצאו והוא צריך. מה, פה זה חדר העצוב? לא, פה זה חדר שאם אתה רוצה לדבר על משהו עם בתל. ופה זה מחסן, איזה מגניב, מחסן. ופה זה היה זין 1. מה, יש לכם כאן מרתף? לא, כאן זה היה חדר מחשב. כאן זה חדר מחשב. רגע, כאן עושים עכשיו קייטנה. קייטנה, ייי. מה, עושים כאן קייטנה? כן, ועכשיו יורדים. ילדים? כן, אתה רוצה להגיד שלום למורן? כן. רגע, אז קודם כל נראה רק מכאן את ה... הנה. רגע. כאן זה החדר מחשבים והספרייה. למי שזה כזה, אפשר להיכנס גם לשם. והדלת שם נעולה, אז נכנסים מסביב. כאן זה המזכירות. מזכירות. יו, זה מגניב, מזכירות. מה, כאן זה משרד? לא, כאן זה המזכירות בו. וכאן איריס נמצאת. היא המנהלת. אתה רוצה לעבור לשם או לשם? בוא נתחיל קודם משם ואז משם. אוקיי, אז... אוקיי, אז פה זה חצר מדעים. כאילו, כי בגלל שיש פה את החדר מדעים, אבל עכשיו לא נראה לי אסור, אז עכשיו נראה לי אסור להיכנס. אז ככה חצר מדעים נראית. בוא תקפוץ קצת. לא, אני לא צריך. בסדר, שניצל. ופה עכשיו יורדים לחצר עיגולים. לא. הבנתם למה זה חצר עיגולים. וכאן זה קרוון, אבל הוא לא ממש קרוון. ועכשיו עוברים
לחצר של הזחל. כן, יש זחל נקי. יש פה זחל מזויף. אוקיי, אז כאן זה החצר של הזחל. זה חצר הזר? לא, כאן זה החצר של הזחל. הנה, בואו תראו, יש כאן זחל. הנה. אבל למה יש כאן את המגדל הזה? הזחל. אוקיי, כאן זה מגדל המים. כאן זה מגדל המים. המים? וכאן אפשר לשחק פינג פונג. וכאן יש פה ילדים, אז לא מצלמים. וכאן אפשר סתם לשחק קלאס. הנה. טאדה. זהו, אז זה היה הסיור שלנו בבית ספר שלי. מקווה שנהנתם. ביי!